מה קורה חבר'ה, והיום אנחנו כאן בסרטון חדש, והיום אני עם אילי תגיד שלום. שלום. וכמו שאתם רואים עליתי לארנה 9 סוף סוף, ובלי הרבה דיבורים היום אנחנו הולכים לעשות את אתגר האינפרנו דרגון. אילי הפקסן הזה, עוד נראה לי חסר לו את הלאבה, הלמברג'יק והגרביארד בשביל לעשות, כאילו שיהיה לו את כל הלג'נדרים במשחק. הוא קנה את האלקטרו ויזארד, קיבל את האינפרנו דרגון מפריצ'ף לפני נראה לי יומיים. אילי זה היה? אילי או שאני תוקף קודם. כן, ברור. אילי, לפני כמה זמן קיבלת את האינפרנו? לפני כמה ימים. כן, אז לפני כמה ימים. אילי, אל תגן מזה, זה בקושי הוריד לך את המניין. כאילו תשים לוג מתי שתצטרך. פאק. שים לוג. אז אני אשים פה סקלטונים, זה ורייג'. אילי, תתקיף בינתיים מהצד השני. אין לי משהו, חכה אני. תעשה סייקל, משהו. ולמה? הפרעת עליי ספיריט שלי. אילי, שימי איתו רייג' או משהו נראה לי. אני יודע. בוא הסקלטון ארמי נהיה חלש מוות. מה? למה דאבל רייג' משוגע? לא יודע. טוב, יאללה, תתחיל. שיט, שמתי את האליקסר קולקטור בצד השני. טוב, לא נורא, הנה, שים בצד איפה שאני שמתי. טוב, אם כבר שמת שתי אליקסר, אז לא משנה, אני אשים בצד שלך. לא הבנתי. כאילו עכשיו איך קוראים לזה? אני אשים כאילו עכשיו בצד שלך, לא משנה, קיצר תמשיך לשים את האליקסר קולקטור. יאללה, מירו. תשים סקלטונים בצד השני, אחרי זה הם יעשו לי את הזה. צודק. יאללה, נו. טוב, נראה לי נעצור את הסרטון בקטע הזה. לא, אתם יודעים מה, אני אמשיך אותו. אוקיי, יאללה. רייג' על כל אוקיי, יאללה, עוד אחד. יאללה, נראה לי עוד כמה קולקטורים ונתחיל. דקה. זה עם הלוג שלך שלא יפגע לי באליקסר. להתחיל? כן, יאללה, תתחיל. מתחיל? כן. יאללה, שים. אני בינתיים אתחיל רגע, בלי קלום, נילה, בלי קלום בינתיים. טוב. כן, נראה לי זה די קל להדוף אותם. וואי. או שתגיד לי מתי לשים כלום. אתה יודע מה, נראה לי אתה כבר יכול להתחיל לשים קלונים. לשים? כן, אתה יכול להתחיל. וואי. הנה, תאמין לי, אני ראיתי יוטיוברים שעשו הרבה יותר מאיתנו, אבל אם אנחנו נשבור שיא עולמי זה ממש יהיה טוב. אומייגוד. שיט, איפה שמתי את הטומסטון הזה?
אתה מבין, אבל זה אחד האתגרים הכי קלים, אילי. וואי, אני כבר לא שמתי אליקסיר. אילי, בלי רייג' עליהם, אתה מטורף? בלי רייג' עליהם. עכשיו, לא... אומייגאד, אילי, שים קלון עליהם, שים קלון, דחוף. שמת? מה? קלון, שים דחוף. עכשיו אני שם קלון. דקה? עכשיו. אומייגאד. כל בית קוטליין. איפה עוד אושר? אמא, איך אני יודף את זה? אומייגאד, חבר'ה. יואו. וואי, הם מגיעים לבניין והם הורגים אותי פשוט. אומייגאד, חבר'ה, אם אני הולך לספור כמה יש פה, זה הולך להיות פשוט אדיר. אבל אני חושב שהיו הרבה יותר טובים מאיתנו, אבל עדיין זה די סבבה. אוקיי, אילי, תגיד, אוקיי, אולי אילי רוצה נעשה עכשיו את אתגר הפרינסס. אני חושב נעשה את אתגר הפרינסס. טוב, נכין דקים ונחזור לכם. וחזרנו אליכם, ואני השארתי את הדק שלי אותו דבר, כי החלטנו לעשות את אתגר האלקטרו וויזארד. אילי, תקוף. תתקיף אתה, אין לי משהו. טוב, אז אני אתקיף ראשון. הנה, שים פשוט דאבל, איך קוראים לזה? נו, דאבל אלקטרו וויזארד וזהו. כמה נשאר לבניין. זאפ. וזהו, ראיתי את הבניין. יאללה, אלה, נשים כבר את הדאבל אלקטרו וויזארד, אני יודע. אין לי מירו, זה בעיה. מה אין לך מירו בדק? לא, אין לי מירו עכשיו. שים קלון. אוקיי, אז... שים איזה זאפ או משהו? כן. טוב, נראה לי תן לי להתקיף ראשון. אוקיי. אני צריך לשים את הזאפ, יאללה. כיף. יאללה, רייג'. ונראה לי זה אמור להוריד כבר את הבית. לא, להוריד. מוזר. טוב. זאפ. להתקיף אושר? לא, רגע, חכה. יאללה, אילי, תגן נראה לי, רגע, חכה. תגן עם לוג עכשיו. לא, בעצם מה תגן עם לוג? לא צריך. גם אין לי עכשיו לוג. שים. לא, מה אתה עושה? שרתי שאתה צריך להוריד את זה. לבל 2, אומייגאד. יו. אילי, זהו, אתה מבין. פרנק, אני לא יודע איך לעצור את זה. זה היה מהיר. אני אשים תודה. שים לוג, או זאפ. מהם. שיט, הייתי צריך לשים, טוב, לא נורא. או שתתחיל עם את הזה. יאללה, נו. והסייקל שלי של הקולקטורים הוא די מהיר, אבל עדיין אני רוצה הרבה יותר מהיר מזה. או ששמת עמקים? לא צריך. אני פשוט, למה? אוקיי, רגע. וואי, שיפסתי קולקטור.
וואי, בשנייה פתאום קופץ לי ל10 אליקסר. גם לי. וכן, עכשיו לי. טוב רגע קפץ לי. טוב רגע קפץ לי. וואי, קבל כמה... מה אתה שם בצד שלי אליקסר? חוצפן. טעות. טוב, יאללה, נראה לי נתחיל, אני חושב. נתחיל? רגע, חכה, תן לי עוד לשים קולקטור אחד, שיבוא לי אמירו. רגע, חכה, יאללה, תתחיל, נראה לי תתחיל כבר. התחלתי. אומייגאד, בחיים, עוד לא נראה לי ראיתי שמישהו ביוטיוב, אני לא יודע, אבל לא נראה לי שראיתי עדיין מישהו שעושה אוי שיט. נראה לי הגזמתי עם הסקלטונים. שים מלא. אוקיי. יאללה. רק תיזהר על הקולקטור שלי שאתה שמת... אוקיי, תגידי מתי לשים קלון. נראה לי שאתה כבר יכול להתחיל לשים את הקלון. שיט, אבל הסקלטונים מהירים מדי. חכה, בינתיים אל תשים עוד פעם קלון. וואי, יש יותר מדי אבל. וואי, תגן. אוקיי. אין יותר עכשיו. אל תשים קלון, אבל אילה, תפסיק לשים קלון. אוקיי, בינתיים זה מתקדם, אוי שיט. לשים קלון? לא, עדיין לא. טוב, נראה לי שהאתגר הזה לא הלך משהו. אילה, חכה, שים מהר, מלא. שים עוד אחד, אני חייב עוד אחד, שים קלון, מהר, קלון. יו. שים עוד אחד, אילה, אתה מספיק? טוב, נראה לי שמת עוד אחד. אני צריך לספור עכשיו כמה יש. אוקיי, אני אספור ואז אני אחזור לכם ואני אראה כמה. טוב, אז בסוף ספרתי, וכן יצא שיש... רגע, פשוט צריך לראות מה יש לי בדק. או שעשית את הסרטון? כן, רגע, המשכתי אותו, רגע. אוקיי, אז עכשיו אנחנו נעשה מהר את אתגר הדארט גובלין, נהיה חינדק ונחזור אליכם שאנחנו נגיע מאחורי השלב של לא משנה. דקה שלי מירור? אבל למה לאליקסיר? טוב, חזרנו וואי, אילי, אני פוגע לך בטעות נו, אבל תשים כבר. כמו שאתם רואים, אני פוגע לו בטעות בדברים. כאילו, לא בטעות. מה? לאיפה אתה הולך? לאיפה? תגיד לי לאיפה אתה. תראו איזה ענק מפגר. טומטם, אידיוט. יו, אבל עוד פעם עלה לי קצת, אילי, בחייאת. יו, שיט. הגיעו לי לאליקסיר קולקטור כבר. אילי, שים עוד מלא, אני צריך עוד קלון. שיט, לא, אין לי פריז! לא! יו. טוב, 1, 2, 3, 4. טוב, אני אספור ואז אני אחזור אליכם. טוב, מקווה שנהנתם מהסרטון ולמעוניינים היה 20 בול. סאב, לייק ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.